אז היום אני בעצם עושה משהו שאף פעם לא עשיתי, תמיד חיברתי את זה ביחד עם שיעור של יציבה, או שיעור על הרצאה על ישיבה נכונה. היום החלטתי לעשות רק את הדברים שאני באמת אוהבת, וזה כל המהות שלי בעצם. אתם יודעים שכל שיעור אני מסיימת עם תרגילים ועם תנועה, אני מגיעה בעצם גם מתחום התנועה, אז החלטתי לעשות היום רק תרגילים, ואני יכולה להגיד לכם שכשאני מעבירה שיעורים למקומות עבודה, בסוף, במשובים, מה שהם זוכרים זה את התרגילים. הם זוכרים את התרגילים, לא את התרגילים, הם זוכרים את מה שזה עשה להם. זה החוויה הכי חזקה שהם זוכרים. וגם בעקבות הזום, הכנסתי הרבה תרגילים לתוך ההרצאה. תמיד הייתי עושה רק בסוף. עכשיו התחלתי להכניס הרבה תרגילים גם במהלך ההרצאה. מי שרוצה ב9 בבוקר מחר, יש הרצאה על ישיבה נכונה, שגם בה אני עושה במהלך ההרצאה גם קצת תרגילים, וגם בסוף. אבל היום זה רק תרגילים, ומה שכיף זה שהתרגילים שהם לאישור הגב, הם טובים גם לכאבי גב. זאת אומרת, והפוך, זאת אומרת, התרגילים לכאבי גב, הם יגרמו לנו גם לאישור הגב. אז זה די תרגילים דומים, אבל אני קצת אדבר גם על יציבה, אז אני אראה גם תרגילים מה הרעיון שלהם מבחינת גם יציבה. אבל סך הכל, רוב התרגילים הם די דומים. אנשים שיש להם בעיות יציבה, לא חייב שיהיה להם כאבים, דרך אגב. זה לא בהכרח ביחד. להפך, אפילו ראיתי אנשים עם יציבה ממש לקויה, ולא הייתה להם כאבים, ולא היו להם כאבים, והפוך. אז, אבל, מי שבא עם כאבים, ואני נותנת לו תרגילים ליציבה נכונה, זה יעזור לו לכאבים. אבל לא כל מה שיש לו יציבה נכונה, יהיו לו כאבים, וזה לפי מחקרים, וזה גם דברים שאני רואה בשטח. אז אני אתחיל ממש עם הקדמה קצרה קצת על תרגילים קצת, כדי שתבינו אחרי זה כשנעשה אותה מה הרעיון מאחורי זה, ואחרי זה נתחיל. רגע, רק תגידו לי אם רואים את זה כמו שצריך. בסדר. עכשיו, בגדול רואים? רואים גם אותך וגם את המצגת. אוקיי, כי יש איזו בעיה בזום מהעדכון החדש שלהם, אז... אוקיי, תהי משום מה, אני לא רואה. טוב. ממש קצת הקדמה על עצמי. אני סיימתי לפני, לא תאמינו, 20 שנה בווינגייט, מכללת ווינגייט, תואר ראשון בחינוך גופני, מתמחות בטיפוח יציבה, משם בעצם הידע שלי ששכללתי אותו במשך 20 שנה, ואני יכולה להגיד שאני אחת האנשים המשפרות יציבה הכי מהירות שיש, זאת אומרת, אנשים באים אליי לפעמים לשיעור אחד, כי מגיעים אליי מכל הארץ, באים לשיעור אחד, ותוך שיעור אחד כבר יש שיפור. וזה מספיק, זאת אומרת, אם יש להם את המוטיבציה, הם ממשיכים בבית, וזה מספיק השיעור הזה. עשיתי המון דברים שקשורים לפעילות גופנית, כאן אימונים אישיים, שיקום לב, כאן זה בשערי צדק, עבדתי גם באיכילוב, ועד הקורונה אצל הרב פירר, זה אצל הרב פירר, היו לי קבוצות הרזיה, 7 שנים עם יאיר קרני, כאן אני מטפלת בליקוי יציבה, אני עושה גם הרצאות על יציבה נכונה, גם פה על יציבה נכונה, אני עושה הרצאות על למקומות, זה בעיקר מה שאני עושה, הרצאות למקומות עבודה על ארגונומיה, על ישיבה נכונה, וגם שם כמובן אני מכניסה הרבה תנועה, ייעוצים אישיים אחרי זה, אני עוברת בין העמדות לעובדי ייצור, מפעל, לעובדי משרד, עובדים היברידים, ובשנה האחרונה אני גם היועצת הארגונומית של פייסבוק, ואני מעבירה ימי עיון לממונה בטיחות, במוסד לבטיחות וגאות, והכל דרך אגב בזכות הקורונה, זה הכל דברים שהגיעו אליי בקורונה, וממש בקצרה. מהי יציבה נכונה? אז בארגונומיה, וגם ביציבה נכונה, אנחנו רוצים לשמור על העקומות הניטרליות, אנחנו רוצים לשמור על הקשת,
אנחנו רוצים שתהיה לנו קשת, קשת זה דבר טוב. יש קשת גם שהיא לא טובה, וזה מאוד חשוב לדעת ביציבה נכונה, ואני תכף אראה לכם את זה, אבל כעיקרון קשת זה דבר טוב, ואני אלמד אתכם גם תנועה שנקראת סיבוב אגן לפנים ולאחור, וזה הבסיס של היציבה. יש לנו פה קמר, זה נקרא קיפוזה, ומי שיש היפר קיפוזה, קיפוזה מוגזמת, אז יש לו בעיית יציבה בקמר הגבי, ויש לנו פה גם עוד פעם קשת, שאנחנו לא רוצים שתהיה יותר מדי, כמו בישיבת זווית, ולא פחות מדי, כמו למשל עם הסמארטפון. אז אנחנו ביציבה רוצים לשמור על העקומות האלה. עכשיו תסתכלו טוב טוב, רק שמישהו יפתח את המיקרופון, יגיד לי שרואים ושומעים. רואים ושומעים. יופי. רואים ושומעים מצוין. בסדר, כי אני רואה רק אותי, אז תכף אני אראה את כולכם. אז תסתכלו טוב טוב טוב, ואני אשלח לכם גם את הסרטון הזה אחר כך, תסתכלו טוב טוב על הסרטון הזה, שהוא מסביר בעצם את התנועה הזאת, סיבוב אגן לפנים ולאחור, ואמרתי לכם שיש עוד תנועה, שזה הסעת אגן שהיא גורמת גם לקשת, אבל זאת קשת לא טובה. יש לנו 4 מצבים עיקריים של האגן. יש לנו סיבוב אגן לפנים. רק שומעים אבל לא רואים סרטון. לא, מה? רק שומעים אבל לא רואים סרטון. לא רואים אותי? לא רואים סרטון, שומעים רק. מצב ניטרלי. לא, זה לא טוב. נכון, נראה שהמצגת פשוט לא עוברת. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי, ידעתי שזה מה שיהיה. טוב. רגע. עכשיו רואים איזשהו מסך כתום במצגת. אוקיי, בגלל זה כן, שאלתי אתכם, אוקיי. יפעת, אם יש לך אפשרות, אז כי אנחנו רואים את כל שאר השקפים. כן, עכשיו רואים? עכשיו רואים טוב? את הסרטון לא. לא, אבל רואים את השקופיות טוב על כל המסך? לא. רואים את כל השיקופיות בזו אחר זו, ואחת כמובן מוגדלת. רואים את הפאורפוינט. רגע, עכשיו רואים את הכל? כן, רואים מצוין. כן. את הכל? אוקיי. כן. אז את זה בעצם לא ראיתם את כל התמונות. נכון, לא ראינו את התמונות. אוקיי, אז אני אעבור על זה ממש מהר. כאן אני מקבל, כאן סוף תואר ראשון, בהתמחות בטיפוח יציבה, כאן זה באימונים אישיים, שיקום לב בשערי צדק, אצל הרב פירר, קבוצות הרזייה, טיפולים ביציבה נכונה, הרצאות למקומות עבודה, ייעוצים אישיים, פייסבוק, וכאן הראיתי, עכשיו רואים, כן? רואים את השקופית. כאן הראיתי את העקומות, שזה מאוד מאוד חשוב לדעת. אנחנו רוצים שתהיה לנו קשת, לורדוזה, אנחנו רוצים שיהיה לנו קמר, קיפוזה, אבל לא יותר מדי, ולורדוזה צווארית. אבל גם פה, לא יותר מדי ולא פחות מדי. אוקיי, רק תגידו לי שרואים. כן, עכשיו רואים את הסרטון. 4 מצבים עיקריים. לפנים. וכשהעצמות של האגן באופן. יש לנו סיבוב אגן לאחור. כמו בישיבה בעצם. יש לנו את המיד פוזישן. את האמצע, זה הכי טוב. של האגן. ויש לנו הסעת אגן. כל האגן. אתם רואים? זה עושה קשת אבל לא טובה. קשת לא טובה. יש לנו סיבוב אגן. לפנים. לאחור. אמצע והסעת אגן. אוקיי? זה מאוד חשוב, אני אשלח לכם את זה. פעילות אירובית ואנאירובית והקשר למניעת כאבים וליציבה נכונה. אז יש לנו פעילות אירובית, זה כל הפעילות שהיא לאורך זמן, כל הפעילות שמעלה את הדופק, אירובית, מישון, אוויר, חמצן. הליכה זה פשוט הכי טוב. שחייה דרך אגב לא עוזרת ליציבה נכונה, היא כמובן טובה להרבה דברים אחרים, אבל היא לא קשורה בהכרח ליציבה נכונה. אליפטיקל אני מאוד אוהבת,
וזה טוב להורדה במשקל, ללחץ דם, לכולסטרול, סכרת. זה מונע סוגים מסוימים של סרטן למי שיש את הנטייה. וזה הכל דברים שאני ראיתי בשיקום לב. זה מעלה את הביטחון כמובן, מוריד חרדה, וגם זה משפר את הזיכרון. ויש לנו פעילות אנאירובית שזה כוח וגמישות. אז כוח זה כל הדברים שדורשים כוח, שהשרירים עובדים, וזה טוב לחיזוק, לשיפור ההופעה, לשיפור היציבה, לאוסטופורוזיס, לשמירה על משקל, כשיש לנו יותר שרירים אנחנו שורפים יותר קלוריות, אז גם במנוחה אנחנו שורפים יותר קלוריות, גם כמובן עוזר לביטחון, וגם ביחד עם אירובי זה מאזן סכרת ולחץ דם, ומפחית כאבים. לעומת זאת מתיחות זה כל מה שיש לו התנגדות, כשנעשה את התרגילים אז אני אסביר לכם, כשיש התנגדות שמשהו מותח את השריר זה הופך להיות מתיחה. במקרה הזה נגיד המקל מותח, פה היד שלו מותחת את השריר האחורי, וזה טוב לטווח תנועה, למניעת פציעות, גם מאוד אני משתמשת בזה מאוד ליציבה נכונה, והכי חשוב שמתיחות, וזה משהו שראיתי ממש ב-20 שנה שאני עובדת, זה ממש ממש עוזר לכאבים. אנשים בדרך כלל, יש פה מישהו, מי שעושה מתיחות אחרי פעילות גופנית, שיכתוב, כן. נגיד עשיתם הליכה, מי עושה אחרי זה מתיחות? תכתבו לי כן. מעניין אותי. מעט מאוד, אחת לבינתיים, אחד או אחת, מעט מאוד אנשים עושים את המתיחות. למה? אין סבלנות, זה דורש סבלנות, 30 שניות, כל מתיחה, זה לא שורף קלוריות, זה לא, אז לפעמים אנשים עושים שעה חדר כושר, אבל את 5 דקות מתיחות הם לא עושים. לפעמים גם אנשים צריכים הנחיה, גם סיבה שלא עושים, בגלל זה אני תמיד ממליצה להצטרף לחוג. אבל אם אתם לא רוצים כאבים, בברכיים, בצוואר, בגב תחתון, זה מתיחות, זה כל כך עוזר, ואני ראיתי את זה בעיקר באימונים אישיים, שאנשים חייבים לעשות באימונים אישיים, כי אני מאמנת אותם. ואז פתאום הם אומרים לי, וואו, אין לי את ההתקף הזה שהיה לי כל כמה זמן, אני פתאום קם בבוקר ויותר קל לי לזוז, אני מצליח לסגור את הנעליים, דברים כאילו שפתאום כאילו הבנתי איזה כוח יש למתיחות, שזה הדבר שהכי מזלזלים בו. אז יש נגיד את המתיחות מיוגה שאני מאוד אוהבת, מתיחות לגב התחתון, לגב כפוף, אז אנחנו בעיקר נמתח את השרירים האלה של החזה, גם השרירים האורכיים, נחזק את שרירי הגב, נחזק את שרירי זוקפי הגב, שזה מתחזק בעצם בישיבה נגיד בלי משענת, שזה לא טוב, כן, אבל, או בהליכה, אז השרירים האלה מתחזקים. זה מתיחות לשרירים האורכיים, מתיחות לשרירים הרוחביים, אנחנו נעשה את זה. מתיחות פיתול שצריך לדעת לעשות אותם ממש ממש בזהירות. במיוחד למי שהשרירים שלו קצרים, ובמיוחד למי שיש אוסטופורוזיס. מתיחות בזוגות שחזרתי כבר לעשות בהרצאות, ומאוד אוהבים את זה. מתיחות לשרירי הירך האחורית, אנשים לא יודעים, אבל השריר הזה, האמסטרינג, מאחורי הירך, מאוד קשור לכאבים. כשאנחנו מותחים אותו, זה מאוד מאוד יכול לעזור לנו לכאבים, וגם ליציבה, כי הוא קשור באגן, הוא מושך את האגן. יופי, 4 אנשים אמרו לי כן, נהדר. וחיזוק מקרבי השכמות, בעיקר גב עליון ולא בטן כמו שחושבים, ממש לא בטן, להפך, בטן מכופפת אותנו כשאנחנו מחזקים אותה, או לפחות כשאנחנו עושים כפיפות בטן זה מכופף אותנו, אז ממש לא בטן, אנחנו נחזק בעיקר את הגב, ואת זוקפי הגב, וזה תרגיל נגיד שמאוד עוזר להסעת הגן למי שעומד עם הבטן קדימה, אני קוראת לזה להשוויץ עם הבטן, ולסיום, תסתכלו איך בשניות אפשר להסתיר את הבטן, ביציבה נכונה, פשוט מסובבים הגן לפנים, וזה משפט שאני תמיד מסיימת איתו, וכל מי שהוא יושב לבטח ואינו מתעמל, ואפילו אכל מאכלות טובים, ושמר עצמו על פי הרפואה, כל ימיו יהיו מכאובים וכוחות אשש. זה בעצם הבסיס לכל הבריאות שלנו, וזה אמר הרמב"ם עוד לפני שהוא ידע כמה הרבה אנחנו נשב. אז התאמנו בכל גיל בכל מקום.
ובסוף אני אציע לכם שמי שרוצה שישאיר לי את האימייל שלו, אני שולחת לכם את הקורסים שלי בחינם, ומי שמחליט שהוא רוצה אותם, הוא יכול לשלם. פשוט רק תשאירו לי בפרטי בטלפון 050-698-0009 את המייל שלכם, או שמישהו רוצה, גם שמתי קישור ואפשר ממש לקנות את הקורס, ואז מקבלים גם את הקורס השני בחינם, את הקורס של הארגונומיה. אפשר גם לקנות את הקורס של הארגונומיה, ואז מקבלים 1.5 שעות איתי ייעוץ בזום, שזה ממש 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 טוב, כי אנחנו עושים תרגילים ביחד ומסדרים את הסביבת עבודה, אבל זה בסוף, נשים את זה בסוף, פשוט השקופית הזאת תקועה לי פה, ועכשיו אני סוגרת את השקופיות, אז כבר לא תראו את זה יותר. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים את התרגילים, ומי שיפתח את המצלמה, אז אני אוכל גם לתקן אותו. אז מי שרוצה, לא חייבים, אבל זה בשבילכם. אז אני מתחילה את התרגילים. ואם יש שאלות, בקשות, אני מבקשת ממש ממש שתעשו את התרגילים בעדינות. אני בכוונה עושה את זה רק על כיסא ובעמידה, כי על מזרון זה קצת יותר מסובך. וכמו שאמרתי, תמיד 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 כדאי להצטרף לאיזושהי קבוצה. המדריכים בארץ ממש טובים, אני הייתי גם מורה לפילאטיס ועיצוב, והמורים בארץ באמת ממש ממש טובים ומקצועיים, והם תמיד ידעו לתת לכם כל פעם תרגילים אחרים, והם ידעו לגוון לכם, וזה נהדר. אצלנו למשל בצור הדסה עושים בחוץ את התרגילים. אוקיי, אז אני עושה פלקס בידיים, זה אומר שהאצבעות שלי למעלה, אני מרימה גבוה את הכתפיים ומסובבת לאחור. מרימה גבוה ומסובבת. מרימה ומסובבת, מרימה ומסובבת. ועכשיו, אצבעות, הגודלים, נוגעים אחד בשני ונפתחים החוצה. תעשו את זה בישיבה. אנחנו קודם כל עושים בישיבה, תכף אני אסביר גם למה, ופותחים. ממש תיישר את הידיים, או שאין לך מקום שלי. ולסגור, להתכופף. שימו לב מה זה עושה לכם, זה עושה לכם את התנועה הזאת, סיבוב אגן לפנים ולאחור. זה מכופף אתכם, כי האגן מסובב לאחור. עכשיו שאנחנו פותחים, הקשת חוזרת, ואז גם אנחנו מתיישרים. זה הכל שרשרת תנועה. זה הכל שרשרת תנועה. ועוד פעם, סוגרים ופותחים. ידיים על הכתפיים, מרפק למרפק, ומרימים גבוה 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 כמה שיותר, וכשאי אפשר יותר, מסובבים לאחור. מרימים, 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 כשאי אפשר יותר, מסובבים לאחור. שימו לב לכיוון של התנועה. הכיוון של התנועה הוא תמיד לאחור, נכון? תמיד לאחור. ולמעלה, למעלה, למעלה, ופותחים. והסיבה שאנחנו תמיד ניקח לאחור, כי אנחנו רוצים לפתוח את השרירים האלה. השרירים של החזה במשך השנים מתקצרים. בגלל שאנחנו כפופים הם מתקצרים, לא הפוך. ואנחנו בגלל זה רוצים לפתוח את השרירים האלה. יד על יד, נכניס אוויר, ניקח לאחור את הידיים כמה שיותר, אחורה, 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 נכניס אוויר, ולהוציא. ולאחור, לאחור, לאחור, להכניס אוויר דרך האף, כן? ולהוציא. ועוד פעם אחת, לאחור, כמה שיותר, ולפתוח. ננוח קצת, כי זה היה בכל זאת מאמץ, נכון? ושוב נתיישר, ועכשיו נעשה תרגיל שהוא גם מאוד עושה לכם את הסיבוב אגן לפנים ולאחור. ככה אני בעצם מלמדת את הסיבוב אגן לפנים ולאחור בישיבה. הכי קל ללמוד את זה ככה. בעמידה דרך אגב זה יותר מסובך ואנחנו נעשה את זה אחר כך. בכוונה אני רוצה
אני רק אסביר למה אני עושה את זה בישיבה. בעמידה אנחנו צריכים לשמור שהאגן לא יברח, וזה לא קורה בישיבה. בישיבה האגן שלנו מקובע. בגלל זה אני יכולה להתרכז ממש בחלק העליון, בלי שהאגן יפריע לי. מצד שני, בישיבה זה יותר קשה. כי מי שהיה בהרצאות שלי של הארגונומיה, למד שבישיבה יותר קשה לנו ליישר את הגב. אז השרירים של הגב עובדים ממש חזק. בכל זאת אני תמיד מעדיפה להתחיל בישיבה. וזה לא בהכרח יותר קל. אוקיי. ככה, ידיים למעלה, גב ישר. למטה, גב כפוף. אחורה, גב ישר. קדימה, כפוף. למעלה גב ישר, זה סיבוב אגן לפנים. נכון? יש לנו את הקשת בגב. תזכרו, כשיש את הקשת זה טוב. זה לפנים. ככה, ידיים למטה זה סיבוב אגן לאחור. אין לנו קשת, ואז זה גורם לנו להתכופף קדימה. עכשיו ידיים אחורה, גב ישר, הקשת חזרה, זה סיבוב אגן לפנים. וידיים קדימה, לאחור. ולמעלה, סיבוב אגן לפנים. ועוד פעם אחת, למטה, סיבוב אגן לאחור. דרך אגב, התנועה הזאת, הסיבוב אגן לפנים ולאחור, היא מאוד משחררת את הגב. ידיים אחורה, גב ישר. קדימה, גב כפוף. ולמעלה, גב ישר. זה נקרא גם תרגיל הבלט. יד ישרה ליד האוזן, ולהחליף. 1, 2, 3. אני מבקשת לעשות את התרגילים ממש בעדינות, כל אחד לפי יכולתו. ולאחור, 1, 2, 3, 4, 5, 6. למתוח לאחור. יד אחת, היד העליונה מנסה להגיע לתקרה. יד שנייה לרצפה. למתוח לאחור, למתוח, למתוח, למתוח. ולשחרר ולנוח. וצד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6. למתוח לאחור. חזק, חזק, חזק. יד אחת לתקרה. יד שנייה לרצפה. עוד טיפה לאחור. נמתח, נמתח, נמתח. ולשחרר. זה היה בעצם כמו שחיית חתירה. זה עובד לנו על זופי הגב, על אלכסונים. מרפק למרפק, זה כבר חיזוק של גב העליון, ששרירים שנקראים מקרבי השכמות, ולסגור, לנוח, ראש למטה. ושוב, מרפק למרפק, למתוח, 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 ולסגור, ולמתוח, ולסגור. אוקיי, זה בעצם חיזוק של הגב העליון, שהוא גם עוזר לנו לאישור הגב. צריך להבדיל בין כאלה שזה אצלם יותר מבני, וכאלה שאצלם זה יותר מחולשה, זה נקרא גמיש. אבל כעיקרון אני יכולה להגיד לכם שלרוב האנשים אני עושה את אותם תרגילים, גם אם זה מבני וגם אם זה גמיש. זה תרגילים מנצחים לאישור הגב ולכאב הגב. עכשיו, שאלה. אתם יכולים לפתוח את המיקרופון אם אתם חושבים שאתם יודעים. תזכרו מה השקופיות, מה לימדתי אתכם. מה שעשינו עד עכשיו, זה היה תרגילי כוח או תרגילי גמישות? גמישות. אתם זוכרים מה אמרתי? שבגמישות אנחנו עושים איזה קונטרה, איזה משהו שמתנגד. גמישות. אז פה לא היה משהו שמתנגד. השרירים עבדו, לא הרגשתם שהשרירים עבדו? כן. לא הרגשתם את הגב, את השכמות, את הכתפיים? הרגשנו. השרירים פה עבדו. במתיחה השריר לא עובד. השריר נח ומשהו אחר מותח אותו. אז רק כדי שתבינו, אנחנו אחרי זה נחזור לתרגילים גם, או תרגילים לצוואר, אבל רק כדי שתבינו מה ההבדל, אנחנו נעשה 2 תרגילי מתיחה בישיבה, שתבינו מה זה מתיחה ומה זה כוח, וחשוב מאוד לדעת ההבדל, כי מה שבעיקר עוזר לכאבים זה המתיחות, ולא הכוח כמו שאנשים חושבים.
אז מתיחה ראשונה, אנחנו נמתח את השרירים האלה, ומה שמותח אותם זה הידיים. מאחורי הגב אנחנו משלבים את הידיים, כשכף היד, כן, כף היד לכיוון התקרה, לא גב כף היד, מאחורי הגב, אנחנו מכניסים אוויר, ומוציאים, ומכניסים אוויר, מכניסים אוויר, ומוציאים, ועוד פעם אחת להכניס אוויר, אני אראה לכם גם מהצד, ולהוציא. דרך אגב, אפשר את אותה מתיחה, מי שלא מגיע עם הידיים, לקחת גומייה ממש פשוטה, תרבן. ואז אני אפילו שאני מגיעה עם הידיים, אני אוהבת לפעמים לעשות עם הגומייה, כי זה ממש פותח. אז אפשר עם גומייה, ואפשר גם לדחוף את הכיסא. פשוט לשים את הידיים על הכיסא ולמתוח. בואו ננסה את זה גם עם ידיים על הכיסא. לדחוף את הכיסא, להכניס אוויר, סנטר נעצר, ולהוציא. תמיד תזכרו שהסנטר הוא למטה קצת. עוד פעם, נכניס אוויר, ולהוציא. ראיתם? זה בעצם שרשרת תנועה. כשאין לי את הקשת אני כפופה, כשיש לי את הקשת, הסנטר שלי נאסף ואני ישרה. וזה הבסיס של היציבה. דרך אגב, אנחנו יכולים גם להחליט הפוך. אנחנו יכולים להחליט שאנחנו אוספים את הסנטר, ואז גם הגב מתיישר, כי זה שרשרת תנועה הפוכה. בואו ננסה את זה. תסתכלו למעלה, ועכשיו תדחפו את הסנטר פנימה ותסתכלו ישר לאופק. שמתם לב מה זה עשה לכם לגב? אותו עיקרון, שמים ספר על הראש, נגיד דוגמניות שמות ספר על הראש, כדי שהסנטר יהיה אסוף. אם הסנטר יהיה למעלה, הספר ייפול. אם הסנטר יהיה למטה, הספר ייפול. אם הסנטר יהיה אסוף, אז גם הגב יהיה ישר. וזה טיפ ששווה המון. עכשיו יגידו לי, אנשים תמיד אומרים לי, אבל זה עושה סנטר כפול. אבל זה לא נכון. הוא לא אסוף ככה, אלא הוא בפנים, וזה גם צריך לבוא מבית החזה. זה לא רק מהסנטר. סנטר נותן לנו כיוון לגב, אבל הרוב צריך להגיע מבית החזה. אז זה לא עושה סנטר כפול. טוב, מתיחה שנייה אני מבקש לעשות ממש בזהירות. זה מתיחת פיתול. אני מתחילה אותה ממש בשלבים, שלב. בשלב ראשון אני שמה את היד על הירך. בשלב שני, מי שיש לו משענות ידיים יכול לשים על המשענת ידיים. מי שמרגיש שהוא יותר גמיש, שם למעלה. ומי שהוא מרגיש שהוא ממש גמיש, כמוני, כי אני עושה את זה די הרבה, שם ממש בצד השני. עדיף בלי שהרגליים יזוזו, שהרגליים יישארו לכיוון שלי. אחרי שמצאתי את לא להתאמץ יותר מדי, לא לנסות. אם אתם תעשו את זה כל יום, אתם יכולים להגיע לאט יותר רחוק. אבל היום תעשו מצב שאתם מרגישים קצת כאב, אבל לא יותר מדי. בשביל גמישות צריך להרגיש טיפה כאב, כן? אבל לא יותר מדי. אז אנחנו שמים את היד. אחרי שמצאנו את המקום, אז תסתכלו עליי, אני מסתכלת לכתף האחורית. אוקיי, אז בואו נסתכל לכתף האחורית, זאת שמאחורה, שלמעלה. מסתכלים לכתף, סנטר אסוף, ומשתדלים לא ליפול קדימה או אחורה, אלא כאילו משהו לוקח אתכם לכיוון התקרה, כמו ספירלה. ולחזור לאמצע. קודם לחזור לאמצע, ואז לעשות את הצד השני. אז יד אחת על הירך, השנייה, כן, הנגדית, ויד שנייה או על המשענת ידיים, או על הכיסא ממש בצד השני. רצוי בלי שהרגליים זזות, ואתם מסתכלים לאחור. אני קצת מתקרבת ואני רואה אם אתם עושים נכון.
שלי כן, בלי תנועות, פשוט לנסות להכניס אוויר וכל פעם להגדיל עוד טיפה את הפיתול. עוד אחורה אפילו, כן. עוד אחורה את היד, אם את יכולה. יופי. אשר, תאסוף את הסנטר. פנקרותי, אני לא כל כך רואה אותך, את צריכה קצת את המצלמה להוריד. וזהו. מעולה. עכשיו ננוח קצת מהתרגילים, ונעשה יותר תרגילים לאזור הצוואר, אז אתם יכולים עכשיו להישען אחורה, יכולים להישען, יד אחת באלכסון, יד שנייה מחבקת, יד אחת באלכסון, ויד מתחת באה ומחבקת. כן, כן, שילה, היית בסדר. אוקיי, זה גם בסדר, כן. יופי. אתם יכולים להישען לאחור. תשענו, תשתמשו במשענת. אנחנו ניתן קצת לגב לנוח, כי בכל זאת עבדנו קשה. וצד שני. קודם כל יד באלכסון, ואז יד שנייה מחבקת. יופי, מצוין. זה לשחרר את השכמות. אוקיי. נעשה עכשיו קצת תרגילים לצוואר, אבל אני רוצה להגיד שהרבה פעמים כאבים בצוואר זה בגלל הגב. וברגע שאנחנו עושים את התרגילים שעשינו מקודם לגב, אז זה גם מסדר את הצוואר. כי אם הגב שלנו כפוף, תסתכלו, אז גם הצוואר שלי מקבל את הישיבה הצוואית הזאת. ברגע שאני איישר את הגב, אז הסנטר שלי נאסף, והוא כבר חוזר למקום שלו. אז תמיד אני עושה קודם כל את התרגילים לגב, לבית החזה, לפתיחת בית החזה, ואחרי זה אני עושה לצוואר. אז נעשה קצת בצוואר, תעשו את התנועות ממש בעדינות, כי בכל זאת זה דבר עדין, צוואר. ותזכרו שיש לנו 13 שרירים בכל צד. זאת אומרת שיש המון תנועות. אז בואו נעשה ככה. תסתכלו עליי קודם, אני עושה חצי סיבוב מהכתף לכתף. תסתכלו עליי, כתף, חצי סיבוב ולעצור. חצי סיבוב ולעצור. חצי סיבוב ולעצור. סיבוב ולעצור. עכשיו לנסות לעשות לא עם הראש, זאת אומרת מנסים לגעת עם הסנטר בבית החזה ולשחרר. למתוח הצידה את הראש ולהסתכל טיפה ללמטה. היד השנייה משוחררת, ישרה משוחררת או מאחורי הגב, ואז אפילו תרגישו יותר את המתיחה. לא אמרתי לכם, אבל במתיחות צריך סבלנות. מה זה אומר? לפחות 30 שניות בכל צד. זה גם הבדל בין כוח למתיחות. ולאמצע, צד שני. תחייה, לא עם כל הגוף, רק את הראש. ומאחורי העורף אנחנו מתכופפים ומושכים ממש בעדינות. מתכופפים ופותחים. ומתכופפים ופותחים, מתיישרים. בעצם כשאנחנו מתכופפים, מושכים בעדינות את הצוואר, ממש בעדינות ונוגעים במשענת. ועכשיו כשמתיישרים, הגב מתרחק מהמשענת. ולשחרר. נעשה עכשיו תרגיל שנקרא תרגיל השעון, תסתכלו עליי רגע. אני בעצם מתחילה עם הסנטר בשעה 6, הולכת לכתף 1, 2, 3, לאחור 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, אוקיי? בואו נעשה את זה, אנחנו עושים את זה לאט. אז הסנטר למטה בשעה 6, ולכתף, 1, 2, 3, לאחור, 2, 3, כתף שנייה,
2, 3, למטה, 2, 3, צד שני, 1, 2, 3, לאחור, 2, 3, כתף שנייה, 2, 3, למטה, 2, 3. בואו נעשה את זה עוד פעם. סנטר למטה ולכתף, 1, 2, 3, לאחור, 2, 3, כתף, 2, 3, למטה, 2, 3, צד שני, בכתף, 1, 2, 3, לאחור, 2, 3, כתף שנייה, 2, 3, למטה, 2, 3. עכשיו, תיקחו את האצבעות, תנעצו אותם חזק בשריר הזה שתפוס, כן, עם היד הנגדית, שזה, שריר הזה הטרפזיוס, אני מדברת עליו הרבה בהרצאות שלי. השריר הזה גם, מעבר לזה שהוא גורם לכאבי כתפיים, הרבה פעמים גורם לכאבי ראש. בגלל זה היום לא הגדרתי ממש כאבים, אמרתי כאבים באופן כללי, כי אנחנו נדבר גם על כאבי גב תחתון, גם גב עליון, גם כאבי ראש, אפילו כאבי ברכיים. אוקיי, אז ידיים, ממש נעוצות חזק, ואנחנו מסובבים את היד לאחור. ועכשיו אנחנו הולכים ככה, מהכתף, לאט לאט, לכיוון הצוואר. ולוחצים חזק חזק חזק, משחררים. לוחצים חזק חזק חזק, משחררים. לוחצים ומשחררים. אפשר גם ללכת, גם לצוואר, זה הכל אותו שריר דרך אגב. בגלל זה גורם לכאבי ראש. אפשר גם בעדינות ללכת בצדדים של הצוואר, כן? לא על האמצע, לא על עמוד שדרה. בצדדים, ולעשות ממש בעדינות ללמעלה. וללחוץ ולשחרר, ללחוץ ולשחרר. צד שני, נועצים את האצבעות חזק חזק חזק, ומסובבים את היד. ואנחנו הולכים מהכתף, זה עדיין אותו שריר, זה דרך אגב שריר שמגיע עד האמצע של הגב ועד הראש, עד הגולגול. ומי שיהיה בהרצאה מחר אני אראה את השריר הזה. אמרתי שמחר יש לי הרצאה על ישיבה נכונה, ישיבה נכונה פשוט. זה אומנם מול מחשב, אבל זה אותם עקרונות גם אם אתם כותבים, אם אתם מציירים, זה אותם עקרונות. ולמעלה, ממש בעדינות בצדדים, וללחוץ חזק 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 ולשחרר, ללחוץ ולשחרר, וללחוץ ולשחרר. תיקחו קצת את הכתפיים עכשיו לאחור, יותר קל לכם לקחת את הכתפיים לאחור? נכון? יותר קל לנו ליישר את הגב? הרבה יותר קל, כן. כן, ותראו, ושחררנו את השרירים האחוריים. זה גם בלי מאמץ. אני אמרתי שהשרירים הקדמיים, כשאנחנו כפופים, השרירים הקדמיים מתקצרים, ואת השרירים הקדמיים אנחנו צריכים למתוח. אבל תראו, אפילו שאנחנו מותחים גם מאחור, זה גם עוזר לנו לאישור הגב. וזה, החלק של המסאז' מעבר לזה שזה נעים, זה גם מאוד בריא. זה מזרים דם למקום, זה מרפא את המקום, וזה גם עוזר לנו לאישור הגב. כמו שאמרתי, אותם דברים שעוזרים לאישור הגב, עוזרים גם לכאבים. וזה מה שיפה. אז עשינו תרגילים לצוואר. נעשה, לפני שנעבור לעמידה, נעשה קצת תרגילים גם כן לשורש כף היד. שזה, אנשים לא יודעים, אבל זה אחת רגע, אני אביא קרם ידיים.
אנשים לא יודעים, אבל במחלות התעסוקתיות, זה המחלה השנייה הכי שכיחה בשלט שריר, אחרי כאבי צוואר. אוקיי, אז ננער את הידיים, סיבובים לצד אחד, אני קצת עושה את זה מהר, אבל אני שולחת לכם אחרי זה סרטון של זה. וצד שני, תודה שלי, תודה שהיית ופתח מצלמה. מה שעה, כבר 11 עוד מעט? לא? אוקיי, אין לי פה שעון. אוקיי, למתוח קדימה, ועכשיו ללמעלה, ולהפסיק בשורש כף היד, למשוך הצידה, וצד שני, ויד אחת ישרה, שימו לב שהמרפק ישר, ואנחנו ממש תנסו להחזיק גבוה, אפילו לא באצבעות, אלא גבוה. לפעמים מחזיקים ממש למטה אוקיי, ועכשיו אצבעות לכיוון התקרה, ולמשוך. ויד שנייה, החלפנו יד, כן? עכשיו לכיוון הרצפה, אצבעות לכיוון הרצפה. ועכשיו האצבעות לכיוון התקרה. יופי, ולמה אנחנו צריכים קרם? תמיד אני אומרת לאנשים שיהיה לכם קרם על השולחן, תמיד שאתם שמים, תעשו לעצמכם קצת מסאז'. אז אני מסובבת ככה מסביב לתעלה הקרפלית. שהרבה פעמים, עם סידור נכון של סביבת העבודה, ועם תרגילים, אפשר למנוע את הניתוח. הרבה אנשים עושים את הניתוח וחבל. כי גם לפעמים זה חוזר, כי לא מטפלים בסיבה. עכשיו בחלק הפנימי, לכיוון האצבעות, תעשו את זה מסודר, נגיד, תחליטו שאתם מתחילים מהזרת, והולכים לכיוון ועכשיו הפוך, מהאצבעות לכיוון המרפק, עדיין בחלק הפנימי, ועכשיו הפוך, בגב כף היד, לכיוון האצבעות. זה מאוד קטן, אבל לכם כמובן זה לוקח יותר זמן אני מניחה. והפוך עכשיו, מהאצבעות לכיוון המרפק, ואצבעות, 1, 2, 3 ולמשוך, 1, 2, 3 ולמשוך, 2, 3 ולמשוך, 1, 2, 3 ולמשוך, 1, 2, 3 ולמשוך. צד שני, קודם כל מסביב לתעלה הקרפלית, זו מין רצועה כזאת שמתחתיה עוברים עצבים. ועכשיו בחלק הפנימי, לכיוון האצבעות, בכלל, אם יש לכם כאבים בכל מקום שיש לכם, קצת מסאז' מאוד יכול לעזור. ועכשיו הפוך, מהאצבעות, אני עובדת הרבה עם הגיל השלישי, במיוחד שעבדתי אצל הרב פירר, פשוט אמרתי להם, תעשו נגיד כואב לכם בברך, 2 דקות עם קרם ברך אחת, ברך שנייה, גם אם היא לא כואבת הברך השנייה, תעשו את שתיהם. אוקיי, עכשיו גב כף היד, ומי שעושה זה מאוד עוזר לו, פשוט מחיה את המקום. וכמובן הליכה, הכי פשוט ובריא, זה הליכה באור טבעי, וכל אצבע בנפרד, 1, 2, 3 ולמשוך, 1, 2, 3 למשוך, 1, 2, 3 למשוך, 1, 2, 3 ולמשוך, 1, 2, 3 ולמשוך. מרגישים את הידיים כאילו ירד לנו איזה 100 גרם? נכון? יותר משוחרר. ועשיתי את זה אפילו קצר, אז טוב. אז עכשיו אנחנו עוברים לעמידה.
אני קודם כל, אתם יכולים לשבת עדיין, אני אראה לכם רק את התנועה הזאת, הסיבוב אגן לפנים ולאחור, ואז ננסה לעשות אותו ביחד, זה לא כל כך פשוט, אבל כולם מבינים בסוף, כולם מצליחים בסוף. וגם אם לא מצליחים, נגיד שאני עובדת לפעמים עם דברים, לפעמים יותר קשה להם, כאילו הם לא היו בשיעורי ריקוד, יותר קשה להם להבין, אז אני פשוט לא מתעכבת על זה. אני פשוט עובדת על הגב העליון, ואז אוטומטית כשמיישרים את הגב העליון, אז נהיה קשת בגב. אז לא חייבים להתעכב על זה. אז תסתכלו. אני קצת מכופפת את הברכיים. ואז אני עושה דבר כזה, כאילו מישהו נתן לי אגרוף בבטן, זה סיבוב אגן לאחור, ואז אני מוציאה את הישבן החוצה, זה סיבוב אגן לפנים. אם הברכיים נשארות כפופות, אז רק האגן יזוז. אם הרגליים שלי ישרות, אז גם האגן שלי יזוז עם כל הגוף, ואני לא רוצה, אני רוצה תנועה יותר קטנה, רק דבר כזה. רק סיבוב אגן לאחור ולפנים, זהו, זה מה שאני רוצה. אז בואו ננסה לעשות. תזכרו, כדי להצליח, אנחנו קצת מכופפים את הברכיים. קצת מכופפים את הרגליים ומסובבים לאחור ולפנים. לאחור זה כשהבטן מתכווצת, זה הלא טוב, נכון? זה כמו בישיבה. ולפנים זה שהישבן יוצא קצת החוצה. עוד פעם, לאחור ולפנים, אני אנסה להסתכל. תעמדו מהצד אם אתם רוצים שאני אראה. פנקרותי, את מזיזה את כל האגן, תכופפי את הברכיים. זה צריכה להיות תנועה יותר קטנה. אוקיי, זה יותר טוב, יופי. יופי, תחייה, מצוין. תחייה, רואים שאת הולכת לשיעורי ספורט. את הולכת לשיעורי ספורט? יופי. שילה, תכופף קצת את הרגליים. אתה מזיז את כל הגוף, אבל... יופי, יותר טוב, שילה. יותר טוב. טוב. גם אם לא הצלחתם, תראו, ברגע שאנחנו נעשה את המתיחות, אתם תראו שזה בא לכם באופן טבעי. זה מגיע, תסתכלו. וזו המתיחה שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, כי היא גם מיישרת לנו את הגב, והיא גם גורמת לנו לקום מהכיסא. זה מאוד דומה למתיחה שעשינו בישיבה. מי שיש לו גומייה קטנה, הגומייה הזאת הרחבה, או גם לא גומייה רחבה, אפילו גומייה רגילה, יהיה לכם יותר קל לשלב את הידיים. אוקיי, אז אנחנו, כמו שעשינו בישיבה, מאחורי הגב אנחנו שמים את הידיים, שכף היד לכיוון התקרה. אני מכניסה אוויר. ומוציאה, אני אראה לכם גם מהצד. אני מכניסה אוויר, ראיתם? אוטומטית האגן שלי מסתובב לפנים. נכון? עכשיו מי שלא מצליח לשלב את הידיים זה מאוד חשוב, כי אחרת זה לא מתיחה. אז מאוד חשוב שתשלבו את הידיים או עם גומייה או עם מגבת, כדי שיהיה קונטרה, שיהיה התנגדות. עוד פעם, נכניס אוויר, סנטר נאסף, ולהוציא, ולהכניס אוויר, ולהוציא. יש עוד תרגיל, שהוא טוב בעיקר למי שככה עושה את הסעת אגן, אני קוראת את זה להשוויץ עם הבטן, זה נקרא תרגיל היונה, זה תרגיל שאני המצאתי, אנחנו באופן מוגזם מביאים את בית החזה קדימה, ואת הבטן אחורה, כאילו אנחנו מחליפים, אם הבטן תמיד קדימה, זה לא טוב שהבטן תהיה קדימה, נכון? הכתפיים צריכות להיות קדימה. אנחנו באופן מוגזם לוקחים את הישבן אחורה, ואת בית החזה קדימה. אני הראיתי לכם את זה גם במצגת. עכשיו נעשה ממש מהר את התרגילים שעשינו בהתחלה על הכיסא, ותראו מה ההבדל בין עמידה לישיבה. אמרנו שבעמידה יותר קל לנו ליישר את הגב מצד אחד, מצד שני אנחנו צריכים לשמור על האגן שהוא לא יברח קדימה. אז סיבובי כתפיים לאחור,
שימו לב שהמרפקים ישרים והידיים בפלקס, זאת אומרת האצבעות למעלה, ואנחנו סוגרים ופותחים, סוגרים ופותחים, ידיים על הכתפיים, מרפק למרפק, להרים למעלה ולסובב, מרפק למרפק, להרים למעלה ולסובב, מרפק למעלה ולסובב. יד על יד, שימו לב שהאגן לא בורח קדימה, אני אראה את זה מהצד. הרבה פעמים, במיוחד בתרגיל הזה שנעשה עכשיו, שאנחנו לוקחים את הידיים אחורה, האגן בא קדימה. שימו לב, תשמרו עליו במקור. אני מראה את זה מהצד, אני מכניסה אוויר ומוציאה. מכניסה אוויר, ישבן אחורה, כן, לא לברוח עם הבטן קדימה, ולהוציא. עוד פעם אחת שאיפה דרך האף, מכניס אוויר ולהוציא, ואחת, 2, 3, 4, 5, 6, תנסו שהיד תישאר ישרה ליד האוזן, יד אחת לכיוון התקרה, יד שנייה על הרצפה, לפתוח עוד טיפונת לאחור, עוד, ולשחרר. זה היה כוח, נכון? הרגשתם שזה כוח. וצד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, למתוח ללמעלה, יד אחת לתקרה ממש, יד שנייה לרצפה, עוד טיפונת לאחור להכניס אוויר, ולהוציא. עוד תרגיל שעשינו בישיבה, תרגיל ממש פשוט, שאתם יכולים לעשות אותו מתי שאתם רוצים. זה פשוט לקרב מרפקים. שימו לב שהכתפיים לא למעלה, שהמרפקים יהיו למטה, וזה הכל, תרגיל ממש פשוט. זה תרגיל כוח, נכון? נכניס אוויר. אני אשלח לכם חלק מהסרטונים, אבל גם אמרתי לכם שיש לי את הקורס שיש בו הרבה יותר סרטונים והסברים, אז מי שרוצה, אז גם אני אשלח לכם סרטונים, וגם אפשר לקבל את הקורס שלי בחינם, ומי שרוצה אחר כך ומרגיש שזה תרם לו, יכול אחרי זה לשלם לי איך שהוא רוצה את הכסף. אז זה גם אפשרות. זה משהו שהיום אני מנסה אותו. אני יודעת שקצת לאנשים נמאס קצת מול הזום, אבל באמת זה קורס כל כך טוב, שאני ממש, וזה בא, אם זה בא גם יכול לבוא עם ייעוץ ארגונומי או שיעור אישי, אז ממש ממש שווה. אבל מה שרציתי להגיד באמת, אני פה כדי שתעבירו את הטלפון שלי כמה שיותר למקומות עבודה, רגע אני לא סיימתי, כמה שיותר למקומות עבודה, אני רוצה להגיע לכמה שיותר אנשים, לקהלים גדולים, וברוך השם החודש הזה גם הייתה לי המון עבודה, אז אני כזה על הגל, ואני מאוד אשמח ככה להמשיך את זה, כי זה כל כך עוזר לעובדים, שאתם לא תאמינו, אבל לפעמים הם סובלים מכאבים יותר ממבוגרים, ומי שאין לו ילדים זה הכי גרוע, כמו למשל נוער וסטודנטים, או בהייטק שהם יושבים כל היום, ואחרי זה גם עושים להם כביסה, הם פשוט מסכנים, הם סובלים מכאבים ומחלות, זה ממש נורא, והשמנה ולחץ דם, והם יותר גרוע ממבוגרים. תוכלי גם לשלוח את ההרצאה הזאת? יכול להיות, כן, יכול להיות, היה שם את הפדיחה של ההתחלה, אבל אולי אני... בלי התחלה, העיקר תרגיל. בסדר, טוב, יכול להיות שאני אשלח את זה. טוב, אז אמרנו שיש לנו את המתיחה, את התרגיל הזה, ויש לנו עוד תרגיל שאנחנו יכולים לעשות, זה היה לשריר הזה, כן? יש לנו לשריר הזה גם. אנחנו שמים את היד גבוה, כן? לא למטה, כי אנחנו מותחים את השריר הזה, זה גם טוב, זה לא טעות. פשוט את השריר הזה כבר מתחנו. אני רוצה למתוח גם את השריר האורכי, אז אני שמה גבוה. אחרי ששמתי את היד, אני מתקרבת קצת, ואם אני רוצה עוד קצת להגדיל את המתיחה, אני הולכת קצת עם הידיים, מטיילת איתם אחורה. אתם תרגישו שזה כואב. זה אמור לכאוב כי זה שריר קצר, אוקיי? אתם תרגישו קצת כאב.
צריך במתיחה נכונה, צריך להרגיש כאב. רק אשר תסתובב תשים את היד. כן, עכשיו תיקח את היד אחורה. איך שאתה, רק תיקח טיפה את היד אחורה, וקצת תתקרב לקיר. כן, לא יותר מדי. יופי. ואמרנו שבמתיחות צריך סבלנות, לפחות 30 שניות. יופי. ולאמצע, וצד שני. לאחור, בעדינות, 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 לפחות 30 שניות. עכשיו שימו לב גם, יש נטייה, תסתכלו עליי, לברוח עם הבטן קדימה, לא לעשות את זה. הישבן אחורה, לפעמים כשאנחנו מביאים את הידיים אחורה, אז הבטן כדי לפצות, כדי לעזור לנו, באה קדימה. עוד קצת להתקרב לקיר, ולנשום, לא לעצור את הנשימה. הרבה פעמים שקשה לנו, אנחנו עוצרים את הנשימה. לא לעצור את הנשימה. את מסיימת? כי כבר אחרי 11? לשחרר. למתוח למעלה, לעלות על קצות האצבעות, להכניס אוויר, ולהוציא, ולמתוח, למתוח, למתוח, להכניס אוויר, ולהוציא, ופעם אחרונה לעלות על קצות האצבעות, כאילו לטפס למעלה, גם דרך אגב לטפס למעלה על הקיר, מאוד עוזר לבעיות כתפיים ולגב, זה גם נהדר. להכניס אוויר ולהוציא. כמו שאמרתי, תודה רבה למי שפתח מצלמה, זה כל כך כיף לי לראות אתכם מתאמנים, אני כל כך אוהבת גם לעבוד עם אנשים וזה חסר לי. מחר ב-10? שהייתי פעם מעבירה שיעורים שלמים, שיעור אחרי שיעור, ועכשיו אני מעבירה כמה דקות פה ושם, אז אני ממש ממש אוהבת את זה, וזה כיף לי לראות אתכם. תודה למי שפתח מצלמה. ועכשיו, כמו שאמרתי, אני אענה על שאלות, אז אני אסתכל קודם על הצ'אט, ואז אוקיי, אולי אני אשלח הקלטה, אני לא בטוחה.